תחושת מלנכוליה עדינה ונוסטלגיה לישראל שכבר לא קיימת, אך מעולם לא הייתה. הסרט של שלדון, השלד ההומניסטי, נעשה לפני 3 שנים, והוא הוצג בצרפת. זה היה הבסיס לתערוכה, ועם הזמן הנפח שלה גדל, ועוד עבודות שעשיתי הצטרפו, ואינסטליישן ופיסול הצטרף. הכי חשוב לי ההומור והכלילות. אני מרגישה גם שזה מייחד אותי, גם די נדיר בשדה האומנות, גם המקומי וגם הגלובלי. זה גם הקומפורט זון שלי, כאילו זה מבחינתי מה שקורה לי באופן טבעי. מבל שלדון. שלדון. Oui. C'est joli. Tu parles français? Bien. Oui. J'ai été bien éduqué. Bon, maintenant qu'on a senti le vin, on va pouvoir enfin le déguster. Alors l'idée c'est plutôt de prendre une petite gorgée, hein, pas besoin de prendre une grande gorgée, et puis de vraiment voilà, le faire circuler un peu dans la bouche. Excuse me. What's going on? Oh, hi there. These are just the latest batch of unfortunates from the war zone. Je t'ai ramené des sardines. Tiens, prends. אני מנסה לשבור פרות קדושות מכל מיני סוגים, אז אם לצורך העניין ציור קלאסי של אישה שוכבת בשמן על בד, אז אני מוסיפה לו סאונד שהופך אותו כאילו לאיזה משהו אינטרנטי ומקליל את זה והופך את זה לחי באופן מלאכותי, או אפילו לקרטון, שזה בעצם גם ציור. אנשים חיים בסוג של מציאות כפולה. אנחנו חיים במציאות של מצד אחד המציאות החומרית, האובייקטיבית, שיש פה כל מיני חבסים, ויש פה כל מיני צינורות, ויש פה כל מיני קירות, אבל יש לנו רמה שנייה של מציאות שאנחנו חיים בה, שזה המציאות הבין-סובייקטיבית, המציאות המדומיינת, שקיימת רק בדמיון שלנו, שזה המציאות של עם ישראל, מדינת ישראל, אלוהים, הדולר, זכויות האדם. אלה דברים שאף אחד לא יכול לראות אותם, אף אחד לא יכול לגעת בהם, שום שימפנזה בחיים שלו לא מסוגל לראות את מדינת ישראל. אנחנו אבל מאמינים שהדברים האלה קיימים, ואנחנו לכן חיים גם במציאות השנייה הזאת, של כל הדברים המדומיינים האלה, שככל שהיצורה מתקדמת, הם נהיים יותר ויותר חזקים. היום הדברים הכי חזקים בעולם, זה כבר באמת הדברים המדומיינים האלה, של המדינות והכסף. ואתה חושב שזה עושה אותנו מאושרים יותר? הרושם זה שבינתיים לא כל כך. המון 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 ביקורת מהמון המון סוגים ועל המון המון נושאים, ואתה יוצא מבולבל שאתה גם לא יודע על מה בדיוק הייתה הביקורת. כי כאילו יש כאן פיסות של קצת מהכל, קצת מכל הרעות החולות, וגם קצת מכל הדברים מעוררי חמלה, שבסופו של דבר זה כזה כמו לגלול בפייסבוק, שאתה לא יודע מה בדיוק, כאילו על מה היית אמור להתפקס. וכך אני גם מרגישה באופן אישי, אבל גם מול יצירה של סוג של הפרעת קשב וריכוז, של המון דברים עוברים בתוך הראש והמון תמות, והמון דברים שבא לי לעשות. אז כאילו זה במובן שלם סוג של יאללה, לעוף, לעשות הכל. ככה גם להימנע מהקושי הבלתי נסבל של לבחור. אני חייב לדחוף את עצמי, לתת לעצמי בעיטה עצמית בתחת ולצאת ולעמוד מול הנוף ולהתחיל לעבוד. 3 ימים בשבוע הוא מתקן את החשמל במשק. בשאר הימים הוא מצייר.
לצייר את נופי המדבר שמקיף את ביתו, את עץ השיטה בשדה, את הוואדי ופעתי המשק. רק עכשיו הוא מתחיל להיות קצת ירוק אחרי הגשם הראשון. אינשאללה שהגשמים ימשיכו, אנחנו נראה בעוד חודשיים מלא פרחים מכל הסוגים. כבר יותר משלוש שנים אני יודעת שתהיה לי את התערוכה המוזיאלית, כי אני כבר בקשר מזמן עם ענת דנון סיוון, האוצרת. המחשבה הכללית הייתה באמת על סוג של לונה פארק או יריד כזה, שיש, אתה נכנס ויש לך כל מיני פינות, פינת מציאות מדומה שאתה יכול לקפוץ למדבר. Look over there at the goats. Aren't they pretty? Yeah, yeah, real cute. They're making me hungry. Okay, then I'll tell you a story too. שם אתה יכול לאכול קצת אוכל מקומי. יש כאן כל מיני דברים שהם אמורים לעשות טראפיק אמיתי של אנשים. אפילו האוהל הבדואי או מה שזה לא יהיה, חן הרוח הוא מיועד לזה שאנשים ישבו שם, ומים, ואת הכספומט שאתה יכול למשוך בו כסף, ואפילו להטעין את הרב-קו. בכל זאת זה מבנה ציבורי שפתוח לקהל, בלב העיר. La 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 la